וכעת אומרים שלום וערב טוב לשמעון ריקלין במצפה כרמים. אהלן, ערב טוב, פתיח, אנחנו כאן במצפה כרמים ותחזרו אלינו, יהיה מאוד מעניין. אהלן, ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים במצפה כרמים שנמצאת ממזרח לכוכב השחר, שבכלל נמצאת בספר המדבר של ארץ בנימין. איך אני אגיד לכם את זה? מעלה מחמש, כוכב השחר, אימונים ביניהם. אנחנו נמצאים ממזרח לציר הזה, זה אפילו ממזרח לקו השבר, קו ההר המרכזי, קו פרשת המים רציתי להגיד, וקצת התבלבלתי מרוב רצון לדבר על גיאוגרפיה. מה שחשוב שאתם רואים מאחורינו באופק זה את קובת הנג'מה. תראו איזה תרגום בערבית, איזה מילה יפה זאת. זו כיפת הכוכבים. תארו לכם פה בלילה, אין פה כמעט תאורה, חוץ מהיישובים הישראלים מסביב. אתם רואים שמיים, זורי כוכבים, תאמינו לי. במזרח הארץ הראות היא נפלאה. רואים את הירח הכי טוב שהוא עולה. אגב, לכן, השמות של הירח בארץ ישראל נמצאים תמיד במזרח. יריחו, בית ירח, כי הירח הכי גדול, במיוחד באמצע החודש, שעומד להיות, רואים אותו פה הכי טוב. אבל אנחנו נמצאים בסיפור של מצפה כרמים, שבגץ, איך אני אגיד את זה? הלא מובן, והרשע החליט להרוס אותו ולא את בית המחבל, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם סיפור אישי. מחר אמורה להיות טיסה של ראש הממשלה, של צוות של ראש הממשלה לאיחוד האמירויות. נכון, יפעת? נכון. נכון. לא מקור ראשון, לא ערוץ 7, לא ערוץ 20, לאף אחד לא נמצא מקום. למי נמצא מקום? לכל מיני כתבים, אני לא רוצה להגיד את השם שלהם, אבל תאמינו לי, מהשמאל. עכשיו תסבירו לי מה אני לא מבין. אנחנו כל הזמן עוזרים לראש הממשלה, באמת, אני לא ביקשתי באופן אישי לטוס. ליטל שמש ביקשה, ניסתה, היא מצוינת, סורבה. איך זה יכול להיות? אני אגיד לך... איך זה יכול להיות? אני אגיד לך. נו. אנחנו, הם יודעים שלא משנה מה הם יעשו, אנחנו נעשה להם אמן ונמשיך להצביע. אז מה, למה הם צריכים לרצות אותנו? את מעלה בדעת ראש ממשלה משמאל, שלוקח איתו רק את כלי תקשורת מימין כמעט, ולא לוקח כלי תקשורת, נגיד, מהמרכז או בכלל? ממש לא. זה נראה לך הגיוני הדבר הזה? אני חושבת שצריך להיות הגינות, חלק מזה וחלק מזה, בצורה שווה. אז למה ממשיכים להפלות את הימין? כי אנחנו מרשים את זה. תגידי, אנחנו בכיינים? כן, אנחנו בכיינים ואנחנו גם אשמים. אני נורא בכיינית, תשאל את בעלי, אני מכה. זה נכון, אני לא רוצה להגיד למה. ערב טוב לדורון לשם, דובר היישוב מצפה כרמים. ערב טוב. התחושות שלכם אחרי פסק הדין השערורייתי? התחושה הראשונה זה הלם. כי ניהלנו מערכה משפטית במשך 10 שנים, עם איזשהו שביב של תקווה שאולי כן אפשר להוציא פה איזשהו צדק. כי גם מקום... היגיון, אם אפשר להוסיף. גם היגיון, כי בעצם יישוב שפונה פעם אחת, וממשלת ישראל בראשותו של אהוד ברק, שמה אותנו במקום הנוכחי, לגלות פתאום אחרי 11 שנים שמגישים נגדך עתירה בבגץ, ששוב פעם אתה במקום לא טוב, ואתה מנהל מערכה משפטית מבריקה אפילו הייתי אומר, עם הליך במחוזי, ששופט מחוזי פוסק מעבר לכל ספק, שבעצם כל הצדק נמצא איתנו. צריך להגיד, היועץ המשפטי לממשלה לטובתכם, אפילו בוגי יעלון. הפרקליטות, פרקליטות המדינה, היועץ המשפטי לממשלה, שופט בית המשפט המחוזי, פסק בצורה גורפת, שכל הצדק נמצא איתנו, שאין פה באמת בעלים אמיתיים על הקרקעות, שטוענים שיש פה בעלים של הקרקעות, ובסופו של יום נמצאים להם שני שופטים, אל מול שני שופטים אחרים, כי הייתה דעת מיעוט של השופט הנדל. זאת אומרת שאם לוקחים את עמדתו של השופט הנדל ושל השופט המחוזי, והייתי אומר גם של היועץ המשפטי לממשלה שיש לו את המעמד שלו, אז גם ברמה השיפוטית יש לנו רוב לצדק שלנו. ועדיין יושבים להם שניים, הנשיאה והמשנה, במשפט פוליטי מתחילתו ועד סופו, ומחליטים לעקור 45 משפחות מהבית, להרוס בתים, במקום שגם הם בתוך הפסק כותבים שהמדינה אחראית לסיטואציה הזאת, אז מה הם מנסים לעשות? יפעת, אתה כתבת שלנו גם לענייני התיישבות. ככתבת, לא כמישהי שמעורבת, איך את רואה את הסיפור הזה, ומה הסיכוי שלהם לקבל פה איזה, נקרא לזה שכל ישר, או פסק דין של צדק? תראה, אני לא מופתעת. כשביטלו את חוק ההסדרה, כבר היה ברור לאן הכיוון, לאן הרוח נושבת. לא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין שבגץ שמאלני. אבל צריך להגיד שיש משהו שנקרא תקנת השוק, אני אסביר את זה בצורה מאוד פשוטה, לא נסבך עם סיפורים. באופן כללי, אם מישהו קנה משהו בתום לב, יש פרקטיקה שהיועץ המשפטי ניסה להעביר אותה, שאנחנו נקל עליו, אם מוכיחים שהוא קנה את ההוא, עשה את הדברים בתום לב, אז אנחנו נאפשר לו את רכש הנדלן, למרות שיכולה להיות איתו בעיות. אבל השופטת חיות אמרה שנכון שהתושבים אכן רכשו בתום לב, אבל המדינה לא עשה את התהליך בתום לב, ולכן צריך להאשים את התושבים. זאת אומרת, אנחנו נעניש את התושבים על מעשי המדינה. חד משמעית, התושבים פה נענשים על מחדלי המדינה, מדובר פה בחלם,
חלמאות לחלוטין, כי המדינה אמרה להם, לא טוב פה, תעברו לפה. אחרי 11 שנים, אוי, טעינו, אנחנו לא יודעים של מי השטח, למה השטח צריך פה? להודות שיש פה גם דקדקנות יתר. צריך להגיד, יש פה עוד סיפור על יישובים, יש את העניין של הקו כחול של הטאבה, שבגלל האובי של הקו, אז ניסו גם לעשות צרות. יש פה פשוט רדיפה של המתיישבים, אתם מרגישים ככה או שאני ממציא? אנחנו ראינו לאורך כל המשפט את אותה רדיפה, ואני אומר, גם הסיפור יותר מורכב, כי בעצם כל הדוקטרינה המשפטית של מנבליט קרסה. זאת אומרת, אם מישהו קיבל פה מלבדנו את סתירת לחי גדולה, זה בעצם היועץ המשפטי לממשלה. כי כשהוא התנגד לחוק ההסדרה, והוא לא ייצג את הממשלה בחוק ההסדרה, הוא טען שיש כלים מנהליים להסדיר מקומות שבהם מתקיים תקנת תום השוק. לב. תקנת השוק. והרי המקרה שעמד לנגד עיניו, הוא התבטא בזה מספר פעמים. נכון. זה מצפה קרמים. והנה, באה בסוף הנשיאה חיות והשופט מלצר, שני שופטים. שזה גם, זה הולך להיות מעורת תקדימי להישבים נוספים, שיהיה לנו מחליטים לזרוק הרבה חמש משפחות מהבית. רגע, האם זה יגרום ליועץ המשפטי לממשלה לשנות את עמדתו, אחרי שהוא רואה שתקנת השוק לא מצליחה לעזור להתיישבות? זו שאלה שצריך לשאול את היועץ המשפטי לממשלה. אני באופן אישי לא חושבת. אני לא חושבת שמנדלבליט יודע בטעות בפרסיה. כן. לא נראה לי. אני גם חושבת שזה יהיה תקדים לפינוי של יישובים נוספים ולהרס של עוד בתים, ואני חייבת, זה בוער לי להגיד, חאן אל-אחמר עדיין עומד. ופה אנחנו... את אומרת, חאן אל-אחמר, תרשי לי לשאול לדורון, זה כל כך בולט ומטורף, אתה יודע, אני לא רוצה להתבטא באופן קיצוני, למרות שבעיניי התנהגות של בג"ץ פה היא מאוד קיצונית. זה לא, פשוט לא יעלה על הדעת. תגיד לי אתה בטח שירת בצבא, איך אתה מרגיש ששבוע שבועיים לפני זה, השופט מזוז אומר, לא להרוס בית של מחבל, כי זה לא מספיק קיצוני הרצח שלו. זה לא מספיק הומני. ושבועיים אחרי זה הם אומרים להרוס יישוב שלם. תסביר לי באמת, אחרי זה אומרים שאני קיצוני, אז אתה נראה לי יותר מיושב דעת ממני. אני ג'ינג'י. אז השכל הבריא, גם של התושבים פה וגם של הרבה אנשים שהביעו תמיכה, שהם לא במעגל שלנו וגם בפייסבוק, עשו את האנלוגיה הזאת. לא יכול להיות שבגץ בכל אחד מגן על זכויות אדם, תחת הטענה לזכויות אדם, ולא עושים בית מחבל, וכנראה ל-45 משפחות שיושבו פה על ידי המדינה, וגם זאת אומרת הממשלה, שמו את... אולי אתם לא בני אדם? אולי אנחנו דרג אחר, אבל זו התחושה, וזו תחושה מאוד מאוד קשה. התחושה היא... מישהו הציע לי פה בדרך לפה, שתיתנו לזה מחבל לבוא לגור פה, אתם בטוחים. הבדיחות השחורות חוגגות, שבאמת... אני מצטער, המציאות היא מטורפת. שאפשר להציע את הבתים האלה למחבלים, כי מן הסתם כאן לא יעשו. נכון, חס וחלילה כמובן. אבל תראה, בסופו של דבר מדובר בסיפור עצוב, שאיפשהו הייתה לנו שביב של תקווה, כי לאורך 10 שנים... איך נאמר, שיחקנו כל הקלפים בצורה טובה. ובניתם פה יישוב מדהים? בנינו יישוב מדהים, בנינו בתי קבע, מקום שפונה פעם אחת. למה לא פותחים בבית מלון על הקובט? בגלל שזה שמורת טבע? כנראה שגם שם יבקשו עתירה לפינוי. זה קטגורי. תגיד לי, מה אתם מתכננים לעשות? הבנו את המצב. קודם כל אני רוצה לדעת עם המועצה האזורית ותנועת המנה איתכם. דבר ראשון, חד משמעית. שתי סיבות. דבר ראשון, אנחנו בנים של שני הגורמים האלה. אנחנו תושבי בנימין, ואנחנו גם יישוב תחת מה שנקרא, תחת היישובים שנמנים תחת המנה. משלמים מסע המנה, כן. וזה יותר מזה, אנחנו מקבלים ליווי מאוד מאוד צמוד, ואני אומר ככה, מה שאנחנו מצפים שיקרה, זה דבר ראשון, ישבנו היום בפגישה במשרד ראש הממשלה, ואנחנו הפנינו אצבע מאשימה. בסופו של דבר, שמעון, מה שאנחנו רואים בכל תקופתו של ראש הממשלה, זה שיישוב אחרי יישוב אחרי יישוב מפנים אותו ועושים בתים. גם במקרה שלנו לא יכולים להגיד שירשנו פסיקה קודמת, זה חלוט, זה הכל התחיל ונגמר במשמרת של ראש הממשלה. ואתה מסכים שהאחריות היא שלנו, אנחנו ממשיכים לתת את הכוח הזה לימין. הימין ממשיך לתת את הכוח לבית המשפט העליון שאין לו לגיטימציה ציבורית וממשיך להחליט החלטות. ואתה מציע פסקת התגברות ספציפית כמו שרבין עשה בעניין של חוק הבשר עם שס. אנחנו דורשים שראש הממשלה, אתה מציע שיהיה פסקת התגברות עם מצפה כרמים. אנחנו דורשים שראש הממשלה ייקח את הנושא הזה לידיים, שעבירו חוק מצפה כרמים שיש לו תומכים משני הצדדים הקשת הפוליטית. להזכירכם, גם בוגי אלון, גם בוגי אלון העיד במשפט שלנו, וגם עוד הרבה גורמים פוליטיים שמכירים את הפרטים אומרים, תקשיבו, זה כבר עובר כל גבול, וראש הממשלה צריך לגייס את הממשלה ולכפות גם אם צריך על כחול לבן תחת ההסכם הקואליציוני להעביר
להעביר פה חוק מצפה קרמים עם פסקת התגברות נקודתית, כדי להשאיר אותנו כאן. אנחנו לא מתכוונים להתפנות מפה. אתה חושב שזה יקרה? זה יקרה, כי אנחנו לא מתכוונים לזוז מפה. מה זה לא מתכוונים לזוז? לא מתכוונים לזוז מפה, יש גבול. יבוא צבא, אתה יודע. אנחנו לא מתכוונים, אתם יודעים, בסופו של דבר הדרמות נהיות. אתה אומר שישבת, נדמה לי, מנכ״ל משרד ראש הממשלה היום, מה מנכ״ל משרד ראש הממשלה אומר לכם? דבר ראשון, מנכ״ל משרד ראש הממשלה מכיר טוב את סוגיית מצפה כרמים, הוא עוד למד את הנושא עמוק עמוק עוד שמנבליט היה בצוות ההסדרה, לא היינו צריכים לספר לו מה זה מצפה כרמים. דבר ראשון, הביע אמפתיה גדולה למצב, והוא בעיקר, עשינו סוג של סיור מוחות, לראות מה האופציות שיש לנו על הקו. דורון, רגע, בסדר, כי אילת שקד איתנו על הקו, אני רוצה לשמוע מה היא אומרת, ואני רוצה לשמוע ממך תגובה. אילת שקד, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. תגובתך לפסיקה, תרשי לי, אני פה הג'ינג'י שבחבורה המטורללת של בגץ, מה את אומרת? שבמקרה הזה אני מסכימה איתך. מסכימה? כן, אני כשרת משפטים מלווה את תושבי מצפה כרמים, האמת שלאורך כל הדרך, ועברנו הרבה מאוד מכשולים ומשוכות. הייתה לנו מטרה גדולה להעביר את המשפט הזה לבית המשפט המחוזי, מטרה שהפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה יתמכו בהסדרה, ואת כל זה השגנו, היועץ המשפטי לממשלה תמך בהסדרה, וכל הפרקליטות, ובית המשפט המחוזי אישר את ההסדרה, והנה אנחנו מגיעים לבית המשפט העליון, ושניים נגד אחד, זה נופל, וזה, בשבילי זה כאב... איילת, איך את מסבירה את זה? איך את מסבירה את זה? אם בית המשפט המחוזי תומך בהסדרה, והיועץ המשפטי לממשלה תמך בהסדרה, ובוגי אלון תומך בהסדרה, אני באמת, אני אומר לך, והמקום הזה הוא פשרה, המקום הזה הוא כפשרה הגיעו לפה, אז מה אנחנו מפספסים פה? אז מה הם עוד רוצים? תראה, קודם כל, תקנת השוק, סעיף 5 שניסית קודם להסביר לצופים, זה לדעת כולנו, אני אז כשרת משפטים, היועץ המשפטי לממשלה, כל צמרת משרד המשפטים, כל צמרת משרד הביטחון, כולם חשבו שזה בהחלט המקום ליישם את אותה תקנה. בא בית המשפט ואומר, זה נכון שהתושבים הגיעו לשם בתום לב גמור, אבל המדינה לא פעלה בתום לב. עכשיו אני פשוט מסבירה לך מה כתוב בפסק הדין. וישבו אותם על קרקע פרטית, שגם כל הסיפור של קרקע פרטית זה בלוף אחד גדול, כי אין שם אף אחד שבאמת יכול להוכיח בעלות על הקרקע. זה מקום קלאסי שבו התושבים בהחלט פעלו בתום לב, ובית המשפט העליון, אחרי שהיועץ המשפטי לממשלה ובית המשפט המחוזי וכל הדרג המדיני וכל ההנהגה הצבאית, כולם מאשרים, היה צריך לאשר, וזה שבר גדול. אני רוצה להגיד לכם באופן אישי, בגלל שהשקעתי כל כך הרבה שנים ומאמצים, אני הייתי בהלם כשקראתי את פסק הדין. תגידי, איילת, האם לדעתך היועץ המשפטי ובכלל הממשלה תשנה את התפיסה שלה לגבי תקנת השוק סעיף 5, מתברר שזה לא יכול להיות תחליף לחוק ההסדרה. יושב פה לידי דורון לשם, דובר היישוב, הוא אומר, אולי נעשה פסקת התגברות ספציפית ליישוב. האם את רואה איזה שינוי בחקיקה לפני שנשמע מה את מתכנת לעשות? אז אני אענה לך. קודם כל, אתה יודע, אם בכל הרע אז יש מעט טוב, אז בית המשפט בפסיקה כן אישר את השימוש בסעיף 5. הוא אמנם צמצם אותו, אבל כן אישר אותו, ולפי הפסיקה... הוא כן אישר, וואו. כן, כן, זה דבר טוב, ולפי הפסיקה אפשר יהיה להכשיר את כל הטירוף הזה שנקרא צוות קו כחול, את כל הבתים שנגרו על ידי צוות קו כחול בהתיישבות, את אותם בתים להכשיר. עכשיו תבינו, אצלכם זה אייטם בתוכנית, אני עבדתי על זה עם הרבה אנשים טובים, שנים רבות כדי שזה יקרה. אז זה דבר טוב. לגבי מצפה כרמים, תראו, הפעם היחידה בממשלה הקודמת שהפרתי משמעת קואליציונית, פעם אחת, בממשלה הזאת זה קורה כל יומיים. אצלנו זה קרה פעם אחת, זה היה על חוק ההסדרה. ראש הממשלה אמר לי, אני מטיל וטו, אני יצאתי מהחדר שלו, והצבעתי בוועדת שרים לחקיקה על חוק ההסדרה, וככה העברנו את החוק. עכשיו, אתה שואל אותי אם היועץ המשפטי לממשלה יתמוך, אני מעריכה שלא. אבל בסוף, מי שקובע מה שהכנסת מחוקקת, זו הכנסת. אנחנו חוקקנו את חוק ההסדרה, למרות שהיועץ המשפטי לממשלה התנגד. אז אם האם יש סיכוי לחוק הזה לעבור? בשעה שיש אנשים גם מכחול לבן או בוגי אלון שיתמכו?
תראה, אנחנו נודע בקרוב, אנחנו מתכננים, יש חוק של, שלי ושל בצלאל, פסקת התגברות צרה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אנחנו נביא את זה להצבעה. פעם שעברה הליכוד הפיל את פסקת ההתגברות. בוא נראה מה הם יעשו בשבועות הקרובים. בכל מקרה, ביום חמישי אנחנו מגיעים למצפה כרמים לשבת עם התושבים ולראות איך ממשיכים. זהו, את רצית, את רוצה להקים איזה צוות פעולה עם התושבים? כן, אנחנו ביום חמישי. יש לנו כבר צוות פעולה שעובד שנים רבות, ואני אומרת לך, היה לנו כאלה הצלחות, שצלחנו להביא להוריד את הבג"ץ למחוזי, שצלחנו לנצח במחוזי, שרתמנו את כל הפרקליטות ואת היועץ המשפטי לממשלה ואת בוגי. היו לנו הצלחות רבות, זה שזה נגמר בכזה מפח נפש, זה כאב לב אדיר, אבל אנחנו לא נשברים, יום חמישי בערב אנחנו נהיה ביישוב, אני, בנט, בצלאל, ונראה איך מתקדמים. האמת שיהיה לכם בהצלחה, כל הכבוד, חשוב מאוד לעזור ליישוב הזה. תודה רבה, איילת שקד, וערב טוב. דורון, איילת שקד אומרת שהיא תבוא לפה עם ראשי ימינה ביום חמישי הזה, והם ינסו לעזור לכם. הכיוון הוא מה? דבר ראשון, הכיוון הוא, כמו שאמרתי, אנחנו עוד לא ויתרנו על המסלול החקיקתי, וכמובן הכלים של מחאה, מחאה ציבורית, הם יותר מלגיטימיים. אתם מתכננים מחאה? ודאי, כי בעצם... תן לנו טעימה. אני אסביר לך, בסופו של דבר, תיק מצפה כרמים הוא תיק דגל. מי שלא מבין שההחלטה האומללה הזאת של בית המשפט העליון משליכה על המון יישובים. אלפי, אני אגיד לך, אלפי... מעל 3,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון. אז הבעיה שלנו היא בעיה של עוד המון יישובים, ובעצם אנחנו, אם אנחנו נראה שזה לא הולך לכיוון החקיקתי, ואם נראה שהליכוד באמת לא מוביל את הדבר הזה לכיוון של חקיקה ופסקת התגברות, אז אנחנו נדע להוציא את האנשים לרחובות ולעמוד במשרד ראש הממשלה, ואם כן או לא יהיו בחירות בשנה הקרובה, אני בטוח שזה לא ישחק לטובתו של מי שממשיך להפנות עורף להתיישבות. אני לא צריכתי להבין ממך, האם אתה שהייתם במשרד ראש הממשלה, שמעתם דברים לעשייתם או מריחות? כי צריך להגיד את האמת, בהתיישבות, הרקורד של הממשלה הזאת, לא משהו. בעשייה. אני כן אומר, ואני תמיד אגיד את זה, ראש הממשלה נתניהו, לדעתי, בלם נסיגות מאוד משמעותיות במתווה המדיני, אבל יחד עם זה להסדיר יישובים, זה קצת היה יותר בעייתי. נכון, ועובדה שזה גם לא קרה ביישובים אחרים שפונו. אנחנו כן מצפים, וגם מנכ״ל משרד ראש הממשלה, וגם השר לענייני התיישבות צחי הנגבי, התחייבו לבחון בימים הקרובים בהקדם את הכלים המשפטיים והכלים החקיקתיים, שעדיין עומדים לרשותנו, והיה, ואנחנו נשמע מהם שהדרכים חסומות, אנחנו נשקול את צעדנו ונפעל בכל הכלים שעומדים לרשותנו. יפה, הציכויים שלהם? הלוואי ויכולתי להגיד... מה הולך פה, מה הולך פה, נכון? אני... הלו, תתעודדי, אני לא יכול להתעודד, כי כמו שאמרתם... למה? אני אומר לך שהם יישארו. הלוואי. אני אומר לך שהם יישארו, באמת יש בחירות, הוא צודק, ולא תהיה ברירה לראש הממשלה נתניהו לעשות את זה. אבל זה לא נכון. הוא לא עשה את הריבונות. אבל זה לא נכון. הוא לא יאפשר... זה באופן הפוך על הפוך משחק לטובתם. ריקלין, השנה הזו... אם הייתה ריבונות, הם היו יותר בבעיה. ריקלין, השנה הזו, הצבענו לראש הממשלה נתניהו 3 פעמים בשביל ריבונות, והיא לא קרתה. נכון. גם עכשיו הם יבואו ויגידו ויצביעו לו עוד פעם, והוא יגיד, כן, אני אסדיר, אני אסדיר, אני אסדיר, וזה לא יוסדר. ואתה יודע מה, ויש פה באמת אלפים, אלפים בסכנה, וההתיישבות עצמה היא בסכנה, ואתה יודע, אני אלך למקום שלי באופן אישי מאוד כאב, אני בעד הנורמליזציה עם איחוד האמירויות, זה דבר מדהים כלכלית, אבל זה לא היה יכול לבוא על חשבון מטבע הריבונות שלנו, זה לא יכול לבוא תחת הסדרה של השטחים האלה, שזה לב ליבה של מדינת ישראל, יש פה אנשים שמשרתים בצהל, יש פה אנשים ערכיים, אנשים שמיישבים את הארץ, זה לא אנשים עם קרניים, והגיע הזמן שלא רק לשמאלנים יהיה את הזכות לעמוד שם בבלפור ולהפגין. את אומרת אנשים ערכיים, מתי שבגץ יתחיל להתייחס אלו כאל בני אדם ואל כאל זכויות, נגיד כמו מחבלים, כבר תהיה פה תקווה גדולה. תגיד לי שאלה אזוטרית לפני שאנחנו נפרדים, כמה דונמים של קרמים יש פה מסביב? לדעתי... חביבי, אתה צריך להיות מוכן לדברים האלה. אני לא מהחקלאים פה, אבל חלק מהתושבים פה הם בהחלט חקלאים, וזה לא רק עניין של פסיקה של לעקור אותם מביתם. אגב, זה יפה מאוד. יש פה אנשים שהם עובדי אדמה, החקלאות איתם, חקלאות לא עוברת העלה, זה... בכלל, בני אדם הם לא שק של תפוחי אדמה. אני רוצה לראות שיקרו את זית של פלסטיני, ערבי, אוי ובוי, חס וחלילה. דובר מצפה כרמים, תודה רבה לך, נעמת לנו מאוד. אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, אנחנו ממשיכים בשידור המיוחד שלנו, בשידור ישיר מצפה כרמים. אל תלכו לשום מקום.
חזרתם אלינו, אנחנו כאן במצפה קרמים, לאור הפסיקה השעורייתית של בגץ לגבי גירוש יהודים שכאילו הוקלו מבתיהם. כמובן שבתי מחבלים זה דבר אחר, צריך להתחשב בהם. שם הנפגע במשפחותם, ערב טוב לאביחי בוארון. ערב טוב בורך. אתה בעל ניסיון, היית ביישוב עמונה, עברת את כל הסאגה הזאת מההתחלה, צריך להגיד גם הצלחתם, הוקם יישוב חדש, עמיחי, אני לא מאחל את זה ליישוב פה, אני מאחל להם שישארו על מכונם. מה אתה מייעץ להם הערב הזה? דבר ראשון, לפני שאני מייעץ, אנחנו חברים של אנשי מצפה קרמים, ואתה מגיע לפה והלב כואב, גרות פה 46 משפחות, יש פה קרוב ל-200 ילדים, אנשים טובים, מלח הארץ, לפני 21 שנה הגיעו לפה לעשות ציונות. 21 שנה? לפני 21 שנה אנשים הגיעו לפה לעשות ציונות יד ביד עם מדינת ישראל. ובסופו של דבר, היום הזה, מדינת ישראל נותנת להם סתירת לחי, וזורקת אנשים מהבתים, מה שהיא לא מוכנה לעשות לגרועים שבסונאינו ואויבינו. למה, אביחי? אתה, אני שואל את זה את כולם. שנייה נעשה עומק ואז נחזור לפוליטיקה הרגילה. בתפיסת העומק שלך, אנחנו בחודש אלול. איך הגענו למצב שבגץ במדינת ישראל היהודית לא מוכן להרוס בית של מחבל ומוכן להרוס יישוב שלם של יהודים? בתפיסת העומק שלנו צריך לקרוא את הספרים של מיכאל ספרד ושל חברים במרכאות נוספים ולהבין שהשמאל מחפש יעדים אסטרטגיים וכובש אותם אחד לאחד, אם זה אסטרטגיה, אם זה יעדים מורליים ואם זה יעדים משפטיים. חוק ההסדרה היה יעד כזה, המערכת כולה, זאת אומרת המשולש הבלתי סמוי שבין עותרי השמאל, מיכאל ספרד וגופי השמאל, לבין בגץ, לבין הפרקליטות, עושים יד אחת מאחורי הקלעים להכניס את אלפי הבתים האלה שנמצאים על קרקע פרטית לאיזשהו קורלס של הרס. של הרס, יפה. הימין התעשת לרגע אחד קטן וחוקק את חוק ההסדרה, אני כבר אדבר על חוק ההסדרה בהקשר שמצפה... אתה רוצה להחמיא פה לילד שקד? לא, אני לא רוצה להחמיא מהילד שקד, כי הילד שקד התנגדה לחוק ההסדרה. צריך לומר את הדברים. אנחנו בהמונה היינו צריכים לעשות קמפיין אגרסיבי מאוד על הילד שקד, והעוזרים שלה התקשרו אלינו, ואמרו, למה אתם עושים את זה? בסופו של דבר, אנסנו את המערכת לעשות את חוק ההסדרה. אבל צריך להגיד ביושר. אבל חכה, שנייה, בוא, רצינו לעומק. כן, עזרו, אוקיי. שנייה, שימון, רצינו לעומק. כן. בעומק של העניין, היעד האסטרטגי של השמאל הוא להחריב את הבתים שיושבים על קרקע פרטית, ליצור תשתית משפטית שאומרת לא רק יישובים, גם שכונות, גם אלפי מבנים. אני יכול לדבר איתך על מאות בתים בבית אל ומאות בתים בשילו, ואופרה 600 בתים, אם לא יותר. כדי לנתק את עם ישראל מארצו, מארץ ישראל. זה לעומק ובסדר. זה לא יקרה. כדי לפגוע פגיעה מורלית קשה בהתיישבות הישראלית ביהודה ושומרון, ולצמצם אותה, ולצמצם אותה, ולצמצם מה אותה. מה עושים נגד? עכשיו את באה לך יושב ראש פה הישוב, יושב ראש המזכירות ואומר לך, אביחי, מה לעשות? אני, לפני שאני הולך לתושבים, ברשותך... כל הזמן לפני, כל הזמן יש לו פניות לפני אני זה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. לא, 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 וואלה, לא מזמן הוא אמר את זה. נכון, מה קרה? נכון, אני רוצה להסביר. אני אמרתי שיש לי טענות לילד שקד ולדרג הפוליטי. אמרת גם שתריב איתי. נכון, אני אריב איתך. הבטחת לנו, אנחנו מחכים לזה. ותמתינו, תכף בריבה פה. כן, פייט רציני. בשידור ישיר. אל תלכו לשום מקום. אפילו לא לשירותים. תן בראש, אביחי, קדימה. אני והחברים פה לא מצווה אתם, אני מניח, לא מצפים לשום דבר משופטי בגץ. שופטי בגץ מקדמים אג'נדה שמאלית, אבל הציבור בוחר פעם אחר פעם אחר פעם בנבחרי ציבור ימניים שלא מקדמים אג'נדה ימנית. עכשיו זה היה יכול להיות מאוד פשוט לא לשנות בתוך המשחק. אנחנו כל הזמן רבים, חוק ההסדרה, פסקת ההתגברות, נכסי נפקדים, בוא נעשה נכסי נפקדים, אולי יישוב אחר יבואו ויציעו לחברים פה טילי טילים של הבטחות, בסאבטקסט של ההבטחות יהיה, אל תעשו לנו כאב ראש. הפוליטיקאים יאמרו להם, אל תעשו לנו כאב ראש, בואו ניתן לכם מה שאתם לא רוצים. העיקר בואו נפתור את זה, שקט. בואו נשחרר את זה. אבל לא התבצע פה שינוי אסטרטגי. ומה השינוי האסטרטגי? והשינוי האסטרטגי הוא להוציא, וזה מדבר גם על העתירות האחרות, ועל כל המאבק בין הימין לשמאל, לעקור מהשורש את הכוח שניתן לקהילייה המשפטית. איך? איך? לדוגמה, לדוגמה, שרת המשפטים הייתה איילת שקד. היא יכלה למנות עוד 10 שופטים לבגץ ולהפר את כל האיזונים שיש בבגץ. אבל איתך, יש שם ועידה, ועידה, צריך להגיד את האמת, זה לא פשוט, אתה מסכים איתך. בוא אני אספר לך סיפור. אני מוצא את הסיפור מגן על איילת, אבל צריך להגיד, יש שם ועידה. סליחה, עזוב את הוועידה. בנימין נתניהו יכל להביא רפורמה של שינויים כבירים במערכת המשפט, והוא לא עושה את זה, פעם אחר פעם. תראה, הוא לא עשה את זה בזמנו, היום הוא כבר לא יכול לעשות את זה, כי כל המערכת הזאת מוטה נגדו. אז אם הוא יעשה את זה, יגידו שהוא מנסה להציל רק את אורו ולא את אורך, אז אתה יודע. ואולי משיקולים אחרים של הרצון הבוחר שבחר שוב ושוב בבחירות... יש פוליטיקאי בימין שאתה מאמין לו שכן יעשה את השינוי? תשמע, אני אגיד לך משהו, עוד דבר. תגיד לי מי?
תגיד לי מה האלטרנטיבה שלך, אתה אביחי בוארון. אתה רוצה להצביע? יש עוד חודשיים בחירות, שנייה. למי אתה מצביע? אני, כמו שאתה יודע, איש ליכוד. אני ראש קבוצה בליכוד, ואני אומר לך שאני מצפה מהליכוד, מיריב לוין ומהחברים הנוספים. ראש הממשלה גם לא רצה פעמיים את חוק ההסדרה. פעם אחת הוא אמר לא ליריב לוין, פעם שנייה הוא אמר לא לזאב אלקין. ובפעם השלישית הוא לא יכל להגיד לו כשהמקרה המונה היה מונח על המונח נכון. לפתחו. אבל לצערי הוא סגר עם נפתלי בנט, וזה מקרין גם על המקרה פה, שלא יהיה סעיף תחולה רטרואקטיבי של מקומות שניתן בהם פסק דין. פה כבר יש פסק דין. אתה לא יודע איזה הר משפטי צריך להזיז כדי שיהיה פה חוק הסדרה עם, עם סעיף תחולה רטרואקטיבית, כדי שהמקום אתה הזה... אתה אופטימי לגבי ש... המקום הזה, בוא נדבר תכלס. אני יהיה רוצה, פה חוק הסדרה ספציפי? אני רוצה לחתום את הפרק הקודם בתביעה. הוא אף פעם לא עונה על שום שאלה לא, שלי. לא, הוא גם אומר משהו דואלי. אתה סותר את עצמך. לא, שנייה, בוא נגמור את הפרק הקודם. מצד אחד הוא אומר לי, הימין מפנה, הימין מאכזב אותי, מצד שני אני איש ליכוד. אחי, תעשה לנו את השאלה, אתה יכול פה להסתמכן? אני אענה רק משפט אחד בקשר לשאלה. משפט אחד לפני זה. משפט אחד, בקשה אחת ממך, שמעון. אני רוצה שאתה תדרוש בציוצים שלך בטוויטר, ובפוסטים שאתה מפרסם, ובשידורים שלך, תדרוש את השינוי לא מבגץ, כי אין מה לדרוש מבגץ. זה סלע שאי אפשר להזיז. אני מסכים איתך, ואני אקחו יותר מזה. תדרוש מהפוליטיקאים את השינויים. למה אתה לא אומר, ראש הממשלה נתניהו לא עשה מספיק, או כמעט כלום, מה שהוא היה צריך לעשות פה 10 שנים. הנה, אני אומר לך את זה בפנים. נכון, החלת החוק הישראלי. אבל אתה לא עונה לי עכשיו, אני שואל אותך עליהם, תנסה לענות לי פעם אחת, תהיה איתי באותו מקום. כן, אני אשתדל. מה הפתרון פה? חוק הסדרה, מקומי, מאומות, הפגנות, התפנות חס וחלילה למקום אחר. מה אתה מייעץ להם? תראה, אני לא רוצה לומר את זה בשידור, אני אדבר ככה... חבר'ה, תחבו את זה, אתה לא בשידור. לא, בקליפת אגוז, תשמע. צריך לצאת, כשיוצאים למלחמה או למאבק, צריך לדעת עם מי נאבקים, ומה היעד שצריך להיאבק, ומה הסיכויים להשיג את היעד. אז כשנסיים פה את השידור, אנחנו נתכנס לחברים, ביקשו ממני לבוא, לשבת... רגע, שמעון, תראו מה זה. עד שהגעתי למצב שהוא עונה לי, הוא אמר לי, אחי, אני לא יכול לדבר איתך על זה. אביחי בוארון, תמתין טיפה, אנחנו רוצים להתעדכן על הקורונה. תחשוב טיפה, על איזה שאלה אתה כן תהיה מוכן לענות לנו? אלאל ביטון רוזן, ערב טוב. ערב טוב, שמעון, ערב טוב. כן. דבר אלינו, אנחנו פה נמצאים במצפה כרמים, אנשים רוצים לדעת פה מסביבנו, עשרות אנשים מתוחים לדעת מה קורה עם הקורונה. כן, אז שמעון, קודם כל אנחנו נעדכן אותך שברקע הקורונה, שכמובן גם פוגעת בכלכלת ישראל, אז ממש לפני מספר דקות מודיע ראש אגף התקציבים במשרד האוצר שאול מרידור, כי הוא מתפטר מתפקידו, הוא אומר שנחצו לטענתו קווים אדומים ואינו יכול עוד. זה בהחלט ככה דיווח משמעותי מהערב, מדובר על האמת בכיר... האמת שאני חייב להגיד לך שלדעתי זו בשורה מצוינת, בשורה כן. טובה מאוד. זה כן. הרבה תגובות גם יש לגבי אותה החלטה. מדובר כבר על הבכיר הרביעי מאז כניסתו של שר האוצר קץ לתפקיד, שלמעשה מודיע שהוא מסיים את תפקידו במשרד האוצר, אז באמת יכול להיות שתחלופת הפקידים שם אולי תעשה טוב יותר, ואם עכשיו נחזור לנתוני תחלואה, אז אנחנו יכולים לדווח שבחודש האחרון, שמעון, היו 412 נפטרים מנגיף הקורונה. מדובר על מספר אסטרונומי, כמעט 50% מסך הנפטרים במדינת ישראל נפטרו בחודש האחרון, מאז ה-30 לשביעי, היום אנחנו כבר ב-30 לאוגוסט. יתרה מכך, למעלה מ-44,000 בני אדם נדבקו בנגיף במהלך אותה תקופה. מדובר על בהחלט נתונים חריגים, שיש כבר ממונה בשם פרופסור גמזו שאמור לטפל בהתפשטות התחלואה. אלל, אני לא מבין את זה. מצד אחד נתונים חריגים, אלל, תן לי, מצד אחד נתונים חריגים, מצד שני משר הבריאות מאפשר להורים לבוא עם הילדים, מצד שלישי אני שומע שיכול להיות שלא יהיה סגר בחגים, אתה יכול לעשות לי סדר במשפט? במשפט בושה, במילה, סליחה, במשפט אני אגיד לך. מילה אפילו עשית. במילה. כן. בנוגע למשפט אני יכול להגיד לך, שבסופו של דבר הגישה שהביא איתו גם זו ומשום מה כנראה לשרים ולראש הממשלה נוח ליישר את הקו, זה לדאוג לכלכלה ולא לדאוג לתחלואה. לא משנה איזה תוכניות רמזור הם רוצים להציג לנו ומציגים ממש עכשיו בקבינט הקורונה, לא משנה כמה הם משתלחים באוכלוסייה החרדית והערבית. הלל, רמזור זה ארטיק, תאמין לי. אני מאמין לך. בסופו של דבר, התוכנית הזאת היא לעג לרש, היא עושה הכל חוץ מלעצור תחלואה, והיא עדיין לא אושרה, אגב.
אבל בסופו של דבר, כמו שכל בן אדם מבין ברפואה שעיניו בראשו, יכול להגיד שבסופו של דבר, הדבר היחיד שיכול לעצור את התחלואה והתמותה הכל כך גוברת וחריגה שיש במדינת ישראל, זה סגר שכמובן, בד בבד, דרוש גם פיצוי כלכלי משמעותי לעסקים שנפגעים, אבל זה הדבר היחיד שיכול לעצור את התחלואה הגוברת. אלן ביטון, תודה רבה לך. לפני שאנחנו יוצאים לפרסמות, משפט אחרון של אביחי בוארון, האם תגלה לנו מה אתה חושב שהם צריכים לעשות פה? אני חושב שהתושבים צריכים לצאת למאבק נחוש ונחרץ על היישוב שלהם, על העקרונות שלהם. לצאת לחובות. עקרונות של כולנו, להוביל מאבק ציבורי לחקיקת חוק ההסדרה, כולל סעיף תחולה רטרואקטיבי, כולל פסקת התגברות באופן שלא יהיה אפשר, שייתן פתרון לאלפי משפחות היינו צריכים להתחיל את הרעיון מזה. שחיות ביוש ומחכות למזור הזה, והאחריות היא על הדרג הפוליטי, אנחנו, אותנו, לא ישברו. כל הכבוד, מילים כדורבנות. אביחי בוארון, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להתפרנס לכמה דקות, אנחנו נמצאים במצפה הכרמים, בשידור ישיר. אל תלכו לשום מקום, תכף יהיה פה עורך דין יוסי פוקס. להתראות. חזרתם אלינו למצפה כרמים, אמנם מאחורינו חושך, אבל תצטרכו להאמין לי, שמאחורינו נמצאת קובת הנג'מה. ושוב אני אגיד, קובת הנג'מה, כיפה של כוכבים. מי שהלך פעם במדבר באמצע הלילה, מבין על מה אני מדבר. יוסי, אתה מבין על מה אני מדבר? עורך דין יוסי פוקס. בניווטים, מוכר לי. רק ניווטים. רק אני מכיר דאג בניווטים בצד. זהו, ואחרי זה כן גמר, אתה לא הולך יותר בלילה? לא, אני הולך, אבל שם זה בא לידי ביטוי. טוב, בוא, הבאנו אותך לפה, הטרחנו אותך. אני רוצה שתסביר לצופים שלנו, בוא, אני אדריך אותך, אני אעשה איתך דמיון מודרך. תסביר לנו במילים פשוטות, כמה שערורייתי הבג"ץ הזה שרוצה לפנות את היהודים הטובים האלה מהבית שלהם. קודם כל, פסק הדין הוא לא פחות מפיגוע משפטי להתיישבות ביהודה ושומרון. פיגוע? כן. פיגוע משפטי. אמרת משפט גדול. שתי מילים. פעם ראשונה אי פעם, שתושבים שמחזיקים אישור זכויות מהחטיבה להתיישבות, אישור זכויות למי שלא יודע, זה אישור בעלות, כן, אישור ברשות, אישור זכויות ברשות על הבתים, זה שווה ערך לאישור זכויות בכל מקום אחר. יש להם פה ברשות? התשובה היא כן. יש להם אישור ברשות, שזה כמו זכויות על הקרקע, זה פעם ראשונה. בכל היישובים של יהודה ושומרון, עכשיו, זה פעם אחת. פעם שנייה, שכל הנושא הזה שהכרנו את תקנת השוק, שהמשמעות שאנחנו הבנו אותה, שזה התום לב של האנשים שרוכשים זכויות. אנשים פה בהחלט היו תמי לב משום שהמדינה הבטיחה. המדינה הבטיחה, המדינה עשתה את זה. לא רק זה, המדינה נתנה להם, החטיבה להתיישבות את אותם אישורים, ובעצם תום הלב קיים. מה בא בגד? זה אומר, מה פתאום? מי מדבר על תום הלב שלכם בכלל? מדובר על תום הלב של הממונה והמנהל, ואז אם הם מוצאים... ומי אני אעניש? את התושבים. ואז אם הם מוצאים פערים, כן ידעו, לא ידעו, היו תמורי הזרה, דיברת על תמרור, היו תמורי הזרה בדרך, שצו התפיסה כן כולל את השטח, לא כולל. עכשיו, אני אומר לך שהשלכות על ההתיישבות, גם על הסלטה והשמנה ביהודה ושמון, חמורות מאוד. אנשים חושבים, זה מאבק של מצפה קרמים. תקשיב טוב, יש ביהודה ושמון 4,000 בתים שהם בתוך יישובים, בתוך הקו הכחול של היישובים, לכאורה, שהיו בתוך טבעות, ובגלל צוות קו כחול גרה כל מיני בתים, ועכשיו בעצם האנשים... מה, זה דבר מטורף? רגע, מה שיקרה זה בנווה דניאל, באלעזר, באופרה, בכל מקום, מה יקרה? אנשים אמנם קנו בתום לב. יגידו, מי מדבר עליך בכלל? בתמר, בעלי. יבדקו עכשיו, אולי המועצה והממונה קרצו אחד לשני. זה לא מידת סדום? זה לא מידת סדום להניש תושבים על טעות של פקידים? זה מידתיות סדום. מידתיות סדום. אני רוצה לשאול גם אותך, אני מנסה את כולם, תסביר לי איך בית משפט עליון במדינה יהודית חס על בית של מחבל ולא מזיז לו יישוב של יהודים. התשובה היא מאוד פשוטה. תסביר לי לעומק. אני אומר לך, אני ב-2013 הייתי פה יחד איתך שהתמודדנו בפוליטיקה, ואני עסקתי כל הקמפיין שלי רק בדבר אחד, בלקצץ את הכנפיים של בג"ץ. באתי פה ואמרתי להם, ואני חוזר ואומר את זה, שעד שלא גם פסקת ההתגברות, וגם שינוי הוועדה לבחירת שופטים, כל הדברים האלה לא יקרו, בג"ץ ימשיך לנהל את המדינה לפי השקפת עולמו. מהי השקפת עולמו? שהערבים שגרים ביהודה ושומרון הם אוכלוסייה מוגנת, ואנחנו מתנחלים שגרים בשטח כבוש. וברגע כלומר, אין פה חוק ואין פה צדק, זה כל השקפת עולם. לא, השקפת עולמם באה ואומרת שברגע שהאוכלוסייה מוגנת, היא הפלסטינית, ואנחנו כובשים פה חד וחלק. יוסי, אנחנו שתנו אוהבים את ראש ממשלת ישראל. כמה ראש הממשלה, הליכוד והימין בכלל הם אפסים? לא, אני לא בא לתת ציון לפוליטיקאים, על דבר אחד, אני כן אומר... למה, 10 שנים אנחנו במרדף הזה? אז אני אומר, נכון. 10 שנים, בוא נגיד את האמת. אני אומר ברצף, ולא סטיתי מזה, שנים רבות. הדבר המרכזי הוא
להחזיר את בגץ לגודלו הטבעי. עד שהדבר הזה לא יקרה, אנחנו רק חושבים שאנחנו בשלטון. תגיד לי, ההחזרה לגודל הטבעי הזה, זה מה שמוטי יוגב הציע? תראה, בוא, בסוף, אתה יודע, אני ראיתי כבר כמה אנשים מאוד מתונים שאמרו שמוטי יוגב המעיט כשהוא אמר לעלות על בגץ בדימן. האמת הוא אז נשמע קיצוני. נכון, אבל אני רוצה לומר לך שמי שקורא באמת ביון הפסק הדין, מעבר למה שאמרתי על ההשלכות החמורות, כל הטרמינולוגיה שמה קשה לקריאה. כי כל הזמן מדברים על האזור שנכבש ועל האוכלוסייה המוגנת. אפשר לשאול משהו? כן. אם זה ככה, ואנחנו תושבים לא מוגנים, זה אומר גם שאין לנו כמובן אותם זכויות כמו לתושבים התיאורים הערבים. אז אני רוצה לשאול ככה, אני לא רוצה לשלם מס הכנסה, אני לא רוצה לשלם מים, אני לא רוצה לשלם שום דבר למדינת ישראל, היות והיא לא שומרת עליי. בואו כולנו ביחד, נתאגד כל תושבי יהודה ושומרון, נגיש בגץ, ונגיד אנחנו לא מוכנים שלהם, לא מוגנים. קודם כל זה מחאה, אני חושב שזה מחאה, מחאה עממית יכולה להיות מצוינת. בואו נאמר, אני לא רוצה לשלם מע"מ, המדינה תספוג כזה הפסד גדול. זאת הדרך שלנו להילחם, זה לא רק היישוב הזה. מדובר פה ב-4,000 בתים, זה כולנו, זה מדינת ישראל. אנחנו לא יכולים לתת ליישובים לעשות את המלחמות. אנחנו צריכים לבוא כולנו ביחד, כולנו ביחד, בכוח ובעוצמה ולעמוד ולומר, אנחנו לא מוכנים לשלם מיסים. קודם כל אני חושב שמחאה מהסוג הזה, שתושבי יהודה ושומרון, עד שלא מחזירים את מעמדם לאזרחים סוג א', כמו בישראל הקטנה, אני חושב שזה... זה לא קשור אליי, זה לא שאלה משפטית, זה בכלל מחאה ראויה, ואני רוצה להוסיף עוד דבר אחד. היינו חושבים שאחרי כל זה, מי שאתר לבגץ, אותם עותרים, הם אלו שבעלי הזכות הקניינית כביכול על הקרקע, זה רק אני רוצה לציין פה. אומרים השופטים במפורש, אמנם מדובר בקרקע פרטית פלסטינית. מה כאן הקרקע פרטית? שהמלך חוסן, שכבש את זה באופן בלתי חוקי, את יהודה ושומרון, חילק קרקעות לבני משפחתו, ומאז פתאום מדינת ישראל רואה בזה שטח פרטי. תראה מזאת, בגץ קובע במפורש שהעותרים לא הוכיחו שהם הבעלים. אז מה יש לנו על כף המאזניים? ובזה אני אשלים. רגע, יותר מכך, יש לנו על כף המאזניים. זה הרס לשם הרס. לא, יותר מזה, אני ברשותכם עוד משפט אחד. על כף המאזניים מה יש לנו? תושבים שקיבלו אישור זכויות בתום לב, מה שבשאר המקומות נחשב זכות קניינית, ומנגד עותרים עלומים שבגץ מודה שהם לא הוכיחו שהם הבעלים, אלא זה רשום כבעלות פרטית, אולי יש איזה אחמד, סליחה על הביטוי, באיזשהו מקום שיש לו טענה על הקרקע. זה פשוט עוול שאין כדוגמתו. יוסי, ברשותך אנחנו רוצים לעבור ליוני בן מנחם, ערב טוב. ערב טוב. ערב תגיד טוב. תגיד לי, אתה רואה את התקרית ב... ערב טוב, אתה רואה את התקרית בחברון, אתה רואה איך משפילים את החיילים שלנו, ומה אתה חושב לעצמך בלב? אני חושב שזה מחדל גדול מאוד של צהל, וזה מחזק את הנרטיב הפלסטיני, שהם מביסים את הצבא הבלתי מנוצח במזרח התיכון, שזה צהל. הם לקחו את הסרטונים האלה, והפיצו אותם ברשתות החברתיות, והם חוגגים על זה, ומציגים את חיילי צהל כפחדנים. וזה בעצם הסתה עקיפה לאלימות, מכיוון שזה מעודד גם פלסטינים אחרים לעשות את אותו מעשה. מה שאתה אומר פה בעצם זה מאוד חמור. אתה אומר שלכאורה האירוע הזה לא נגמר בזה. כשאנשים אחרים רואים אירוע כזה, זה מעודד אותם לצאת לאלימות, וחלילה אנחנו עלולים לשלם על זה בדם בצורה כזו או אחרת, בגלל הרפיסות שאנחנו מגלים כלפיהם. אני מדייק? כן, תשמע, זה סוג של הסתה. ברגע שזה רץ ברשתות החברתיות, והם מלגלגים על חיילי צהל, והם אומרים, תראו את הצבא שטוענים שהוא הצבא הבלתי מנוצח במזרח התיכון, ותראו מה אנחנו עושים לחיילים, אז בוודאי זה קריאות עקיפות שמעודדות פלסטינים אחרים ללכת באותה הדרך. תגיד לי, יוני, אפשר לדבר איתך קצת סיאסי? פוליטיקה? תנסה. לא איך מגיבים ברשות? בוא ננסה, אני בטוח שיש לך מספיק ניסיון להצליח. איך מגיבים ברשות לאור הביקור מחר, לאור בכלל ההתחממות ביחסים בין ישראל לאיחוד האמירויות ובכלל לכל מה שקורה במפרץ? נשמע, הם באלם מוחלט, יש פה דבר היסטורי שהם לא מצליחים להקל אותו, ובעצם בחדרי חדרים כבר בתוך, בצמרת הפתח, הם אומרים שמחמוד אבאס, אבו מאזן נכשל, כישלון אסטרטגי, והגיע הזמן שהוא ילך הביתה.
כמובן שהם לא יגידו את זה בריש גלי, כי זה משטר דיקטטורי, אבל זאת הדעה הרווחת. אגב, הם טוענים את זה מאז שהנשיא טראמפ הכריז על ירושלים כבירת ישראל. הם טענו כבר אז בכירים בפתח שאבו מאזן עשה טעות אסטרטגית בזה שהוא הכרים את הממשל האמריקני, והוא היה צריך להמשיך את הדיאלוג איתו כדי לצמצם את הנזק. ועכשיו הם קיבלו דבר שהם לא ציפו, שמדינה ערבית ירקה להם בפרצוף, הפרה את הווטו שהם הטילו על הסכמים עם ישראל, וזה מכה קשה מאוד לפלסטינים. האם זה גורם להם כתוצאה מזה, קמים שם קולות שמדברים אחרת ואומרים, אולי כן נחדש את המסע ומתן, כן נחדש את הדיאלוג, כי הסרבנות מובילה אותנו רק להפסדים מדיניים אחד אחרי השני? יש קולות כאלה בקרב הדור הצעיר של ההנהגה, אבל כל עוד אבו מאזן שולט ברשות הפלסטינית, לא יקרה שום דבר, מכיוון שהדיקטטורה שלו היא מאוד חזקה, ואף אחד לא יקום נגדו. אוקיי, לסיום חסן נסראללה, הוא ממשיך להגיד, ממשיך לדבר על כך שהמשוואה תתקיים, חייל תמורת מחבל. תגיד לי, זה לא קצת חוצפה כאילו, הרעבתנות הזאת? זה חוצפה, אבל מי שישם בזה זה המדיניות הישראלית, שאנחנו ישבנו בשקט ונתנו לחיזבאללה מאז מלחמת לבנון השנייה להתעצם ולהגיע ל-150 אלף רקטות וטילים מדויקים, ועכשיו הם, יש להם ערכות להסב רקטות לטילים מדויקים, והיינו צריכים לעצור את המפלצת הזאת. זה אותו דבר עומד לקרוא ברצועת עזה. אם אנחנו לא נעצור את תהליך ההתעצמות של החמאס והג'יהאד האסלאמי ברצועת עזה, הם גם כן יהפכו להיות עם אותו הכוח של חיזבאללה. יוני בן מלחם, פרשן לענייני ערבים, תודה רבה, נעמת לנו מאוד. אנחנו שוב יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, אנחנו פה במצפה כרמים בשידור ישיר, להתראות. חזרתם אלינו לצפה כרמים, נמצאות איתי שתי תושבות המקום, שירי גורי, ערב טוב. ערב טוב. ליאת אלפסי, ערב טוב. אני אתחיל ליטל אלפסי, נכון? כמה שיננתי וכמה כחזרנו? זה בסדר. ספפלתי. טעות נפוצה, טעות נפוצה. שירי, את כבר 21 שנים פה באזור. אכן. ספרי לי על התחושות שלך, ספרי לי מה הולך פה, כי זה באמת לא נתפס. 21 שנה. האמת היא שאני 21 שנה פה, במצפה כרמים. גדלתי בכוכב השחר, אני 39 שנים פה באזור. וואו. ממש מגיל 4. הגבעות האלה הם נוף ילדותי. אנחנו הגענו לפה באמת, כמו שסיפרתם קודם, בהוראת ממשלה. לא... אחרי שהייתם במצפה כרמים הראשון, יחיאל חמדי, זיכרונו לברכה, עוד הקים אותו שם. נכון. זה שם, זה הדבר הזה. נכון. נכון שהוא נמצא בכניסה, הוא נמצא מדרום לכניסה ליישוב של כוכב השחר, ואז בהצעת פשרה הגענו לפה. בכאב רב, לציין, נכון. זה לא היה קל לנו בכלל. ואז את שומעת עכשיו את ההחלטה של בגץ. והאמת היא שאנחנו כל הקהילה פה עברנו כמה ימים של הלם, פשוט הלם, מכל מה שאנחנו מכירים, מה שקורה בבגץ. היה לנו איזושהי תקווה שפה באמת, איך אפשר לפסוק אחרת? שירי, איך אנחנו תמיד מופתעים? אנחנו תמיד בהלם, אנחנו מופתעים. תחשבי על זה, או שיש לך מה להגיד? לא, אני חושבת שיש לנו אמונה באנשים שיש בהם טוב. וזה מזעזע לגלות שאין בהם טיפת טוב, טיפת טוב. כזה רוע לגרש או לרצות להחריב בית של מישהו, וכשיש לך את האופציה המשפטית, המוסרית, כל הכלים לפניך כדי לא לעשות את המעשה הזה, להחריב בית של בן אדם. האמת שבחרת תשובה נהדרת, לבחור בטוב ולהאמין בטוב זה יפה. אנחנו גם בחודש אילול, ליטל אלפסי, ערב טוב לך. ערב טוב. ספרי את הסיפור שלך, את מגיעה מהיישוב אלי, מאיפה את מגיעה? כן, אנחנו התחלנו את המשפחה שלנו באמת באלי, גרנו שם 3 שנים, וחיפשנו קהילה קטנה, חמה ומחבקת, והתאהבנו במצפה כרמים ברגע הראשון, ומאז אנחנו פה, כבר 6 שנים, כבר עם 4 ילדים, מחכים לבנות בית. כל הילדים שלכם נולדו פה? חוץ מהראשון שהגיע לפה תינוק. אוקיי. אבל באמת הוא מכיר, הוא לא מכיר מקום אחר. זה נוף ילדותו. זה נוף ילדותו לגמרי. אנחנו אוהבים את המקום, רוצים להשתקע בו, אוהבים את הקהילה, ואנחנו פשוט מונים את זה מאיתנו. אוקיי, שירי, ניסינו לבחור בטוב וניסינו להאמין, הם באו והפתיעו אותנו לרעה. עכשיו אתם לביות, אמרו לי הלביות פה של מצפה כרמים. מה התוכנית? כי את נראית לי קצת מנומנמת, שירי. לא, אני...
אני... הלוויות שלנו זה באמת להתגייס למערכה הזאת, אחרי 10 שנים קשות של חוסר ודאות, לבוא ולהחליט שאנחנו נאבקים ממש ממש בכל הכוח. אנחנו, מה שעומד לנגד עינינו זה הצדק, קודם כל, מה שבית המשפט הוציאה זה סוג של התחלה של משפט שלמה. זה רק לחתוך את הילד, בלי באמת לראות איזשהו צדק שיכול לצאת מפה, ואנחנו מסתכלות המון על הילדים שלנו, שנותנים לנו כוח, ושאנחנו חושבים שמגיע להם את הטוב ביותר, הם הבוגרים שלנו, הם אפילו למרות כל חוסר הוודאות, וכל התקופה שממש כבר 10 שנים סוחבים, נותנים את נשמתם באמת בשירות לאומי ובצבא, ילדים לתפארת, ואנחנו פשוט נלחם על זה שהבית שהם גדלו בו לא יארס. זה משהו שאי אפשר לשאת אותו בכלל. ליטל. נכון. אני באמת מסכימה עם כל מילה ששירי אמרה, ואני גם רוצה להוסיף, אם אפשר גם לפנות לצופים בבית. תפני, זה המצלמה שם, אני בדרך כלל הייתי עושה את זה. אוקיי. צופים יקרים, ליטל אלפסי רוצה לפנות אליכם. בהחלט. אני רוצה לפנות לכל מי ששומע אותנו עכשיו. אנחנו באמת, מבחינתנו, היו לא תהיה. אנחנו יוצאים פה למאבק, אנחנו בהחלט רוצים להילחם על המקום הזה שאנחנו אוהבים אותו ומאמינים בו ומאמינים בצדקת דרכנו. אנחנו יוצאים לגיוס המונים, אנחנו מבקשים, כמו שכבר פנו אלינו בסוף השבוע הזה, כבר פנו אלינו המון המון אנשים שתומכים בנו, תמשיכו, תעשו לנו לייקים לדף הפייסבוק, כשנצא לקמפיין גיוס המונים, בבקשה, תתרמו ותפתחו את לבכם, אל תתנו יד להרס הזה ותעזרו לנו לנצח לטובת כל ההתיישבות, כמו שנאמר. אפשר להוסיף עוד משהו? שירי, אתגרה אותך. שירי גם רוצה להגיד לך משהו. או שאת רוצה להגיד לי? אני מתחברת למה שליטל אמרה בפנייה לצופים, אבל רק אתה קודם שאלת על הקרמים שיש מסביב. נכון. אז יש פה 90 דונם בערך של קרמים ליין. חבר'ה, שירי גור הצילה את הכבוד של היישוב, היא היחידה שידעה כמה דונמים יש פה. בהליך הקלעי, בוא נודה. יפה. ויש גם 10 דונם של קרמים של זיתים. יש פה שמן זית משובח, יש פה ברכה במקום הזה, אנחנו מחוברים לאדמה פה, ממש אנחנו אוהבים פה כל שעל, ואנחנו לא נוותר. אז מה התסריט? יש לנו עכשיו 3 שנים או קצת פחות. שירי, מה התסריט שאת רואה? חקיקה בכנסת, הפגנות, מתי מאבק, כמו עמונה? מה החלטה שלכם פה? אנחנו, טוב, זה מאוד טרי. אין לנו עדיין מתווה פעולה שממש קבענו א' ב' ג'. צריך להקל את זה. נכון, אבל גם אנחנו נעשה כל מה שאפשר לעשות. כל מה שאפשר לעשות. אנחנו גם בהחלט מצפים מהמדינה לקחת עלינו אחריות. זה באמת מגוחך ש... אני לא בטוח שאת רוצה את המשפט הזה, כי חלק מהפסיקה נדמה לי של בית המשפט אומר שצריכים למצוא לכם מקום אחר, אז אתם תרצו להתפנות מפה? לא, אנחנו לא מתפנים. לכן נדמה לי שהמאבק שלכם אמור להיות להישאר כאן, מה שלא יהיה אחרי הפשרה שהגעתם לפה. לפתור את הבעיה הזאת, אחת ולתמיד. אוקיי, עכשיו אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם יודעים, ראש הממשלה נתניהו מאוד אוהב את התוכנית שלי. הוא עוזב תמיד הכל וצופה בה. ברור. יש לו המון זמן פנוי. תתמלאו, יש דברים שיש לו זמן. שירי, את רוצה להגיד לו משהו? ליטל, את רוצה להגיד לו משהו? היא חושבת. אני מזמינה באמת את ראש הממשלה ואת כל מי שרק יכול לבוא למקום המדהים הזה. אני חושבת שאם גם שופטי בג"ץ היו מגיעים לכאן לפני שהם היו פוסקים, אז אולי הם לא היו עושים את זה. אני חושב שאם הם היו באים, הם היו פוסקים עוד יותר מהר, כי הם היו רואים כמה הקהילה הזאת חיונית ויפה וטובה. תסליחי לי שאני מאלה שחושב שהם פשוט שונאים את מי שקשור לאדמה שלו פה. אני נורא מצטער, יכול להיות שאני טועה, אבל עד עכשיו לא קרה שום דבר שגרם לי לחשוב אחרת. שירי, איך כוכב השחר מתייחסים למאבק שלכם? תומכים בנו, כמובן. מה זה אומר? כרגע זה בעיקר עידודים, אנחנו ממש רק בתחילת הדרך, אני בטוחה שהם יצטרפו לכל דבר ש... נבקש. אני בהחלט מסכימה עם שירי. אבל אני לא שומע שום פעולה. אני רוצה להוסיף עוד משהו, אם אפשר, לראש הממשלה. אדוני ראש הממשלה, שירי. לא, זה לראש הממשלה וזה לכל הפוליטיקאים. בבקשה, שימו את כל האינטריגות בצד. יש פה משפחות, יש פה ארץ ישראל, הכבוד של ארץ ישראל. אפשר להתאחד ולמצוא את הכוחות ביחד, לשלב ידיים ולמצוא פתרון לדבר הזה. בבקשה, באמת. ליטל, את מסכימה איתה?
אני בהחלט מסכימה איתה. אני חושבת שבאמת אין שום סיבה, שום סיבה בעולם שאנחנו נראה עוד פעם פינוי יהודים. רמז מקודם אביחי בוארון, להודות להם? בסדר, רק אני רוצה להגיד המשפט האחרון. רמז מקודם אביחי בוארון, שאם לא תצאו החוצה, זה יהיה קצת קשה. אתם תצטרכו גם לשנס מותנה. אנחנו כבר עשינו את זה בעבר, אנחנו יודעים לעשות את זה ונעשה את זה שוב. שירי גור אריה, ליטל אלפסי, תודה רבה לכם, תישארו איתי. ערב טוב, ליטל שמש, אני קם במצפה כרמים.